מה דעתך על הספורט בגבעת חיים? מה? לא לדבר למיקרופון? לא, לא. לדבר אליי, אני עושה מהמחות. לא יודע. אני אישית, אני לא עוסק בספורט. אני אבל הולך לראות סנטוס. חושב שאני לא האיש הנכון, אני לא ספורטאי, ואני לא כל כך מתעסק בזה. לא מתמצאת. לא מתמצאת כל כך. אין לי שום דעה כרגע, כי אני ממהר נורא. האוטו שלי לגת נוסע ב-12:30, ועכשיו זה בעוד 5 דקות, אני צריך להיות שם. חצי דקה להשיב לנו את הלכת? אין לנו, אין לי. אוקיי, תודה רבה. מה המקומה של הפעילות הגופנית בעידן המודרני? העיסוק בפעילות גופנית בשעות הפנאי מהווה בארצות המערביות כיום מרכיב חשוב באורח החיים. ההכרה בחשיבות וביתרונות הנובעים ממנה הביאה בשנים האחרונות ללא ספק לשינוי משמעותי בגישה ובהתייחסות לנושא זה, וכן במספר הפעילים הגודל בהתמדה. אז זאת אנחנו רואים באופן ברור מאוד בריצות המרתון למיניהם בכל העולם, כאשר לדעתי אחד הגורמים המרכזיים בשינוי בגישה ובפעילות בנושא קשורים באיזון שמביאה הפעילות הגופנית לאותם אנשים החיים היום בעידן המודרני וסובלים מניוון פיזי הקשור במודרניזציה של החברה המערבית. על פי בקשת המשק, המחלקה לתכנון של התנועה הקיבוצית המאוחדת, בשיתוף פעולה עם המחלקה למחקר ולרפואה ספורטיבית שבמכון וינגייט, עורכים סקר שמטרותיו מתן נתונים מדויקים עד כמה שניתן על מנת להגיע לסיפוק צרכי הקיבוץ בכל הנוגע למתקני ספורט ונופש. לשם כך, אנו מבקשים את עזרתך במילוי השאלון המצורף. והערכתנו, שאלון זה לא יגזול מזמנך יותר מ-15 דקות. תשובותיך ודאי תעזרנה לנו למצוא את הפתרון הטוב ביותר, אשר יענה לדרישות כלל חברי הקיבוץ, לגבי סוג המתקנים, אופיים ומיקומם במפת המתאר. אסנת, מה דעתך על הספורט בגבעת חיים? טוב. מה את עושה? שוחה. ורצה. זהו. אני אומר שבכדור מים אנחנו מאוד טובים. אני בא כמעט לכל טורניר, גם כדורגל. אני אוהב. אנחנו גם אנחנו כיתה ב' משחקים הרבה פעמים נגד ג' עם חנן ובלי חנן, וסך הכל זה בסדר. הספורט בגבעת חיים הוא מפתח די טוב לפי דעתי, ודואגים לזה שהצעירים מגיל צעיר יתחילו להתאמן כל מיני דברים. בכל אופן לדעתי הקיבוץ מעמיד די הרבה סידורים טובים, מגרשים לרשות החברים הצעירים. המבוגרים הם עושים מעט מאוד ספורט לפי דעתי. על הספורט? בזמן האחרון מוזנח. למה אני לא יודע, כסף יש מספיק לזה, אבל אין אנשים שמטפלים בזה. זה היה פעם אחרת. עוד משהו? לא, לא, זה הכל מה שיש לי להגיד. כל אחד שמתעסק בזה שהוא יגיד את דעתו. אני חושב שיש כמה דברים טובים, כדור מים ושחייה, אבל יש חסר בספורט בגבעת חיים והרבה דברים. לגבי הספורט בגבעת חיים. נכון, יש לי עוד להוסיף איזה דבר קטן. יש איזה ענף או אחד או שניים שמוציאים בשביל זה הרבה כסף, והיתר זה מוזנח כמו שאמרתי. הלאה. מה עם הענפים? מה עם הענפים? כל אחד יכול לנחש למה אני מתכוון. מה התכלית של הפעילות הגופנית בקהילה?
תכלית הפעילות הגופנית בקהילה היא קודם כל בתחום התפתחותו והעשרת חייו של הפרט באמצעות פיתוח וטיפוח כישוריו הגופניים ובשילוב עם טיפוח אישיות הרמונית יותר הן בתחומי הרגש והן בתחומי האופי. כללית תורמת הפעילות הגופנית להעלאת איכות חייו של הפרט בתוך הקהילה בה הוא חי. הפעילות הגופנית חותרת למעשה להשגת שני יעדים מרכזיים בתחום הקהילתי. היעד הראשון הוא בתחום הגוף, וכאן נכנסים לתמונה גורמים כמו פיתוח כושר גופני כללי, פיתוח מיומנויות גופניות שונות בעזרת פעילות גופנית, פעילויות מנע הנובעות מביצוע פעילות גופנית נכונה ומותאמת, פעילויות גופניות העוזרות בתיקון ושיקום פגעים או פגיעות גופניות ואחרות, וטיפוח דפוסי נופש גופני פעיל שמשמשים את הפרט בתוך הקהילה למשך חייו בה. התחום השני עוסק בתחום הרגש והאופי. כאן נכנסת הפעילות הגופנית ומפתחת תחושות יצירה, היא מפתחת את תחושת ההישג והשמחה הנובעת ממנו, היא נותנת לנו חוויה אסתטית בתנועה, היא משפרת את דימוי הגוף שלנו ומפתחת הרגלים ותכונות אופי שונות, ובסופו של דבר גורמת לנו הנאה ובידור. קיימים מספר מקומות אפשריים להקמת מרכז ספורט בקיבוץ. לדוגמה, אזור ראשון, מרכז המשק הכולל, בית בינה, המועדון וחדר האוכל. אזור שני, הרפת הישנה ומחסן הנוי.
אזור שלישי, הבריכה ומגרשי הספורט שמסביבה הקשורים גם לבית הספר. ספורט. אני חושב שהספורט בגבעת חיים במצב טוב מאוד, ויש הרבה אנשים שמתעסקים בזה, וטריל חווה אחת ששמו פינדה לפני הרבה שנים, ובעקבותיו בנף, בנו באמת ענף מזה. והם עומדים במקום טוב מאוד בכדור רגל, כדור מים למשל, וגם כדורגל משחקים וכדורסל, והענף באמת במצב טוב מאוד. סקווש. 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 סקווש זה עניין חדש. אנחנו שותים. אבל גם משחקים, כן. לא? אני אוהב את הסקווש שלך. את הסקווש מגעת, נכון. כן. אבל גם משחקים, זה באמת צריך פעם לראות. זה משחק יפה וטוב, ושוברים ידיים ופרצוף. כן, זה ענף חדש, זה רק בשביל אנשים צעירים. רגע, רגע, תגיד משהו, שלום, אתה קראת? לא, לא, לא קיבל. אני חושב שאנחנו גמרנו, לא? תודה רבה לכם. אני עוד לא אחרתי, תודה רבה. זה בכלל עוד לא נפעתי. האם מתקני הספורט הקיימים כיום בקיבוץ מאפשרים לנו פעילות גופנית כרצוננו ועונים על דרישותינו? בטר, מה דעתך על הספורט בגבעת חיים? אני חושב שבסדר. יש גם עממי, יש גם מתעסקים אנשים לא התקרותי, ויש גם התקרותי. וכל אחד יכול לבחור לו, מה בערך. אני חושב שמצאו את הדרך ביניים בין התעסקות בספורט ובין ספורט התקרותי. יותר מה שבעבר. שדגש ובתקציבים רק לספורט התקרותי, והאנשים העממי לא היה לו תקציבים היום, אני חושב שזה בסדר. הנה הסקווש והטניס, ומקבלים רקטות, ומקבלים כדורים, ומקבלים ציוד לרכיבה, ואין בעיות. ובטח לכדור מים נותנים לנסוע לחוץ לארץ, מתי שמוזמנים וכל. אני לא רואה שום בעיות בספורט, בגבעת חיים. תודה רבה. בירידה רצינית. ממש בירידה. ספציפית. אתלטים אין לך? שחיינים בקושי? בודדים. הכדור מים היחידי שמחזיק מעמד. כדורסל שכחנו מה זה. כדורגל יורדים או לא יורדים? אולי לא. אין אף אחד מגבעת חיים שם. מה נשאר לך? טניס, אולי עולה, סקווץ'. יש דברים עממיים שעולים, אבל בסך הכל בירידה. יהיה מרכז ספורט, אז אולי יעשו משהו. ספורט בגבעת חיים, מה אתה רוצה שאני אגיד לך? סקווץ' על הכיפק, יופי של משחק, אבל יותר... את שותפה בו? אני הייתי שותפה, אבל יותר מדי אנשים ופחות מדי זמן. טניס, אני שותפה. מה זאת אומרת, מה זה ספורט? מבחינתך על הספורט בכלל, במשק.
יש ספורטאים, יש מקומות ספורט, יש הכל חוץ מדבר אחד, והחשוב ביותר. זה אולם ספורט רציני שאני כבר בעד זה מזמן, מדי שנים, מאז שנים.